הגיע לסדרת יושך לחיכיתי, סיכומים עוד לא סיימנו, וכבר ליוש הגענו, שיחות של מתנחלים, אולי גם קצת שמאלנים, לא מתקלחים יומיים, אולי שישי בצהריים, מה הכנו ליוש? אתם בכלל לא מבינות, תביאו טרמיות, תהיו בכייניות, עובדות על שיחות, מכינות גם צ'ופרים, אמן יהיה לנו אישור כבר מפינו יב, נשבר לנו הראש, כמה תקציב יש לסדרת יוש, אחרי מרכז ונגב נשאר לנו המון, אולי נשים ליד אפילו קצת חלבוס, לשומרון, מגדל עוזות וגאון, האוטובוס ממוגן גם, המאבטח כבר נרדם, תקווה ואפי הגר באביב גם, וגם קצת איתן, הסדרה הכי טובה כאן. שומעות לחברון פה לא נגיע, אולי אם אורית תהיה טיפת מזל, חונק דילון לא נקבל כבר, בסוף נתקע באיזה כפר. אפי, מסוסי סכנה, אין שם גדר ומרגיש כמו קייטנה, ניקח טרמפים ונראה קצת עולם, אולי נזרוק כמה בנים כמו כולם, צוהר, יהיה אווירה, תבואו בראש כמה סדרה נדירה, נעמה התרשמה, אותנו היא אוהבת, אמרנו קצו וישר היא מתלהבת, הגוש נגיע בשביל תקווה, זה בכלל לא בשומרון, נעבור את המחסומים גם, אל תשכחו להביא דרכון, סוסיה, שומרון, מגדל עוזות וגאון, האוטובוס ממוגן גם, המאבטח כבר נרדם, תקווה ואפי הגר באביב גם, וגם קצת איתן, הסדרה הכי טובה כאן. עכשיו ניסה מכאן למקום קצת מסוכן, לא טוב, עד אז הכל יהיה מוכן, וואקף, אתם תצטרכו ללמוד, אחרי הסדרה רק תרצו לדעת עוד, חיילים יהיו שם, רגועים בבתים, מחזים נהיה גם, נקים קצת מתנחלים, בשטחים נבקר, נקווה עם גדר, לכל שיחה שנשמע יהיה מה לדבר, פתאום הגיע סדרת יוש ומתח חיכיתי, קו ירוק זה פשע, לא הבנו את הקטע, שיחות טובות לא סתם, נקווה שהם בלבלתם. אז מה אם אנחנו 4? יש לנו את הקווה, שומרון, מגדל עוזות וגאון, האוטובוס ממוגן